סימון שבס דף חס ומדלי מסיעת נשמאי דפינף תשיר אפינוי מפרדם מגדים זה לשתיק על האקדומה סיבביסטים גן צ'אס אז בשאס ומירובם הקלח די כזך איבר אריביה איזה סידור אימיתן לא מוזום פיר תפוחים איזה קלח הרים דיים איז פינף פסיק זקס דוזריף צחון כל תפח בריביה איז תפח יתרי חימשין בעל אכסויני איזה ניחוב ארבע בריביה אוביך פינף מתגים לחימשין בעל אכסויני יצ דגימו רגעית את זרדן הדגנצ דין ואיינר מחת הפעילה היוצאו לפי רשיס היוחיץ רשיס הורבים איז חייב דוסיס ונרנם את הרויס הזך החיפץ או באוי בעבבת הרשיס ודוסיס איד רוחוב דלת אוי בסגובוי העיד ורוחוב דלת דוסיס את האקסר רשיס בפני עצמוי דמולץ איז בנישט חייב ועל מילאו את הרויס עם איש כל עמוד גבוף מחתים איז נור הזך זך ווסי עוד נשקי רשיוס או בעזר ווסה הרשיס לעצמוי את בניש זין חייב איז לא מוזן זוג דאי לי גיבורי ומה הבאי? זורה הקברס, אמן שעוד רשמיצת הקברס. הקברס היא בעצם הגביסה קופה, הסל, פינצורים זו דרשה, ועושה גיבויית מפלכטוס, שסי וערב, אינסי בצורת עיגול, סקה לכדי כזך, לפורום עם ניצמנוס, צהריים לנדוטן דבש, וכדומה. יצא זיין עוד גיבוף, אז אסורד קברס, פי רשיס היוחיד, לרשיס סורבי. איזה גיבוי עם גבוי ועיד ואינו רחוב ווב ישראל או אם זה נשת רחוב ווב דוסמאית אז זה נשתו כן ארבע אימית וירא שבבור ומצוין אז דה אינו רחוב ווב ונשמע משמדייק דוסמאית אז למעשה בין הרגע ושר יזמר ופינב מתגים לחים שינו שגיזות נזר שוין בעצם יו ארבו נור לחימרה, איז לא ידוק, אינטה כאינר איז, מתמחייב, מתמפטר נור וסזיין ווב, או בכל זמן סינוק נשבוב, ואת מזום עזר ישחייב, או בלגבי קור, אינטה כזוג דרשה, ואת זיין נור החיוב, נור ביס פינב, מתדראי חימשין, או ברגע וסרת זן, מרווי גימל חימשין, ואת הזיין פוטר. איז לא מוזה, איז נוח המול אומה הבאי, זורה קברס תרשיס סורבי, דוסמאית פירשיס היוחץ תרשיס סורבי, מותר גיבוף נם קברס דם קיילר דיקסל, אינר גבוי ועיד, ואינו רחום ובוב, איז הנוח נשקי רשיס לעצמו, איזה חייב, אז זוהי ויידו יצוע, פירשיס היוחץ תרשיס סורבי, או ברגב עושה איז רחום ובוב, איז השוים זכר דו דלת על דלת דיביטן, איזה הרשיס לעצמו, ואז זו גבוי העיד, מדרוך אוף דלת, ומילא איזה פוטר. רוב אוב מהבוב הזו, אפילה אינו רחוב אבוב, אפילה נישת רוך אבוב, איזאוך את פוטר, אוי בריזאוי חצן. מה איתמה? אי אפשר לקרוא עם יוי של קונה, שלא יאלי למעלו מהאסורו. ביוולט, בשס, וסיסדו אסל, ידרדו כל מיני שתיק להבושתק את הרויס, ועשה תוך גיבוי שסי וערב, ידרדו כל מיני שפיצים מושתק תרויס, אם במילא ונרגבוי העיד, אותו נוח שתיק לך מושתק תרויס, אם במילא ונשס ונרבפם, איזר בעצם למעלו מעיד, ידוע חיליק, פינדי מוסי למעלו מעיד, איזר כלל איז, ונסידוע החיפץ, ווסער עליין איזה ביסל מרווי עיד, דמולט זוגיך המספוטר. איזר לא מוזה, של מייט רובאומן אפילו אינו רחוב ווב איזאוכת פוטר מייטם אי אפשר לקרוא עם אישל קונה שלא יאלי למעלו מאסורו אי למעלו מאסורו זוגיך אמת זיין פוטר עובר זוג דגימור נורא דין בוסוף די מנשתוקים אך לא יקס קופו על פיו אוי בעוד גיוני מניקה ורס אינטוס גשמיץ תופע אויפן וזדה מול איזאוב דיפקר תזיית דוס מיינט עד איבנט זה לא פרופ איזוונצח אוי אם סי שיבוי משהי
איז אוי סישים ימאשי אין אין וינציגר עבדי נעבדי, איז מיט רכנן לוביד, כממרון ציצי, נשמר ויצי, ומילא בזכאי, אישיבו אימך צה, איז פוטר, פבוס זוג איך אשיבו אימך צה פוטר, מר בדייק, ויראה שזוג אשיבו מצווי אימאשיים, איז שוי פוטר, פבוס, ועל ברגע מוסיך ורק הלוביד, איז אשר למעלו מהיד, ברגע מוסר מר ויצי, ברגע מוסר מר ויצי, איז הפוטר, איז לא חמול, אוי אם סישיבו עם משי, נשמר וידיים, איסקים תמון סך הכל ביסיין, במיילה ותרזיין חייב, או באוי ברישיבו עם מחצה, או דרשיבו מצווי משיין, דרמול זוגי חזר איס פוטר, פבוס ועל מטרחן אין אוכל בלוביד, ותרשן אונקים אין צימר ויציין, ברגע מוסר מר ויציין, איז דרדים עם איס פוטר. או ברבשי ומרבשי דינצק, אין הזוג אפילו שיבו עם מחצה, איז אוכת חייב, פבוס, מי תאמה, מחיצויס לסויכו לסיויס, דמחיצס איז גמר גמרום פאינה בייניק, פדי דבש, פדי זך ונינה בייניק, ומילא כמנוס איש רכנן צימח מלוביד, ון כמנ רכנן צימח מלוביד, דו סינור וסגמר מחיצס אופן דרויסן, או בו אוי דמחיצס גמר גמרום, פדי אסנברג, איז במילא כמנ שמח כלוביד עם את זין חי. זוג דימור הנוחדי, ומערילה, עמיד טישו ברשי סורבים, אוי בסידוע עמוד מוסריס טישו, נען תפוחים עם ראשי סורבים, איש משלת צריז רוחוב דלת, איש רוחוב דלת, ורבי מקס וינו לו, משפר צחרון דיברדים, וזורג ונוח על גבוב, איזה חייב, הרגיב הדין ודעמוד טישו, אז ראשי סורבים, ונגיד מורי מאז, מה איתה מן? פורחו יסמיש לא אישו, וינציגי מדראי, אידוך פושת אז ראשי סורבים, פבוס ועל מדרס דור סלבורבי, מיש לא אישו עובר ועד טישו, לא עם מדרסי דר סלו, ולא הכתיב עם מקט ולא, ניש מטרית עובדם, איניש משפר צחול עובדם, במילא אותה הדין פילה קרמליס, עובר טישו ודאי מקט פינילי ואי, במילא אותה הדין ורשיס ורבים, אומר לי הבאי לרב יוסף, ג' מי, בוסן זין בגימו פינן תפוחים, אומר לי אותם גזוק וכן בגימו אידזן בקדין, הנה ולזום נעשה איז רשיס ורבים. רוב אומר רוב הזוק עדין צריך עובדי, בג' לאי, פבוס בג' לאי, מי תמת תשמיש על ידי התחק, לב שמי תשמיש. איזה רבדי במסטר לרובן, ומגילרם דדי, אוי סו כיפוסוי מנחז ברשי סורבים, זין פישקה, זין קופה, ליקטי רשי סורבים, אינדי פישקה, איז גבויו, אסורו, ורחובו דלת. אידדין איז, אי מטלטלים, לא עם מתויכוי לרשי סורבים, ולא עם רשי סורבים לתויכוי, ואז הפושטה רשי סיוכית, וזה כלל היהודיה, אוי מסירוך אוף דלת גבויו אסורו, איז רשי סיוכית, ומילא תאום נשטרום פינדאים, אוף רשי סורבים, אינה זו יפקרת. פורחוי סמיקן, אוי בסיבין ציגר ויצאין, איז מטלטלי. אינדי ברייס אפיר טויס, וחיין בגימא. עוד גימור יצא שטנן, מיילב הסייפה, הסיגאי דבחיין בגימא, גייט אוף מדין, אוף פורחוי סמיקן, הפורחוי סמיקן מטלטלי, שאת הזרגים עם הדין, עזוי ורשיס ורבים, אין עובדי עם זוגיך וחיין בגימה. איזוך שלמייסה שוור עוברו ו... זו דימור אלוי, הרי ש... הקים ציזום עובדוס וסמאום גזוג גבוי העיד ורוך עוב דלת, אז הרשיס היוחית, עובדי עם אותו גזוג וחיין בגימה, עזוי צזיין, ומויק עיד מדרוך עוב דלת, את הרעיסן הרשיס היוחית. ביזדו איז דף חס, עומד א', בסייעתא דשמיא.